שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. לפני הרבה שנים כתבתי שיר שנקרא אוי נזלת מעין ימין. ועשיתי קליפ. אוי נזלת מעין ימין, אוי נזלת מעין ימין. יש את זה ביוטיוב. זה הסרטון השלישי שהעליתי ליוטיוב בשנת 2007. לפני מלא שנים. היום כבר שנת 2017, ועכשיו קרה לי דבר מטורף. אני עשיתי אפצ'י וזה השפריץ לי לתוך העין ימין. אני לא צוחק, זה באמת קרה. עכשיו אני מפחד שיהיה לי דלקת בעין. ממש ממש כואב לי. עשיתי אפצ'י לתוך העין. אני לא מאמין שזה קרה. זה איך זה אפשרי בכלל? איך זה עלה כלפי מעלה לתוך העין? אני לא מאמין. אני לא יודע מה לעשות, לשטוף את זה, לשים מים חמים, מים קרים, מים פושרים. מה, אני מפחד, לא יודע, זה כואב. מה אני אעשה? אני אעשה עם טישו? אני אקנח את העין? כמו שמקנחים את האף? מה אני אעשה? איפה אני הולך? גברת קופרובסקי, אדון קובה, בובלה.